ילדת הקרמים, כתבה ריקי זקן. קרם, ילדת הקרמים, אוהבת לנוח בין ענבים. בין אשכולות היא מדלגת, עיניו עגול בפיה מגלגלת. קרם, ילדת הקרמים, בעיניה הכחולות ים של רחמים. בעדינות זומרת, בין קרמים מזמרת. ענבים, קרם אוהבת, ריחות גפן אליה נושמת. גפנים בחופנים אוספת, ולכל חבריה בשמחה מחלקת. כרם, ילדת כרמים, מאושרת.